זה למי שרוצה לדעת איך מכינים שוקי טלה, מה שנקרא. אתם רואים? הרבה שמן זית, הרבה עלי רוזמרין, גם בפנים וגם בחוץ. שמן זית עם מלח, פלפל שחור וטולו. רק זה. ומכניסים בפנים שומים בין כל צלע לצלע. מכניסים כאילו בין כל חיתוך שעושים, מכניסים שומים ומלמעלה גם כן שומים, זורקים ועוטפים את זה טוב טוב עם הנייר פרגמנט, ואחר כך עוטפים את זה עם אלומיניום, נייר אלומיניום, ומכניסים אותו שעתיים ראשונות לתנור על 200 מעלות, כמו שהוא, סגור, עם הרבה נייר אלומיניום, עטוף ככה טוב טוב, ואחרי זה מורידים ל-130, 140, במשך 6 שעות, וזה נהיה מעדן.